שלום לכם, בערב טוב. ברוכים הבאים לקמפוס האוניברסיטה הפתוחה ברעננה, למפגש נוסף של מועדון יזמות בעסקים של האוניברסיטה הפתוחה. לאורחים שלנו, מועדון היזמות הוקם בשנת 2009, במטרה להשאיר את התרבות היזמית ואת החינוך ליזמות בקרב הבוגרים והסטודנטים, ולעודד הקמת מיזמים. בין היתר באמצעות מפגשים מהסוג הזה של הערב, ובין היתר מפגשים עם מעצבי מדיניות מקבלי החלטות גם ברמה הלאומית. שנת 2015 נפתחה בעצם במבול של אקזיטים, של הסטארט-אפ ניישן שלנו. לא אחרד את השורה הארוכה שהתרחשה במהלך החודשים האחרונים, והציפיות שאם אמנם הקצב הזה יימשך, אז השיא שדיברנו עליו בסוף השנה הקודמת, 2014, השיא הזה עשוי גם להישבר, ואנחנו נראה שיאים חדשים. לצד האקזיטים, ממשיך גם זרם ההשקעות הזרות בהייטק הישראלי. יחד עם זאת, כמה נקודות שאני חייב לציין. אז קודם כל, במבט מקרו-כלכלי, האינדיקטורים הכלכליים שפורסמו החודש היו מעורבים משהו. העומדן הראשון לצמיחת התל"ג ברבעון הראשון של 2015, עמד על 2.5%, כמובן בשיעור שנתי. בדיקת הרכב הצמיחה מגלה שהחולשה העיקרית נובעת בעיקר מחולשה בהוצאה הציבורית, לכולם ברור למה, על רקע היעדר התקציב, ולא מדובר בחולשה כללית. ההוצאה לצריכה פרטית עלתה ב-5.5% והיא מבטאת אמון צרכני, אבל גם הרבה מאוד מזומן שמצוי חופשי בידי הציבור, ויותר מזה, היכולת לגייס כסף בריביות נמוכות במשק. מצד אחר, ייצוא הסחורות והשירותים עלה ב-3.1%, וזה לאחר עלייה של 10.2% ברבעון הקודם. יבוא הסחורות עלה ב-7.1%, וההשקעה בנכסים קבועים רשמה ירידה חדה של 5.8% לאחר עלייה של 9.2% ברבעון הקודם. במקביל להתפתחויות המקרו-כלכליות הללו, צצו לאחרונה סימני עננות, הייתי קורא להם, שעשויים, ואני מאוד מקווה שלא, להעיב משהו על התהליך המואץ הזה בסטארט-אפ ניישן שלנו. וזה נובע למשל החרם, אותם איומים שאנחנו שומעים לאחרונה בחרם כלכלי, אקדמי ותרבותי. נוסיף לזה עוד איזשהו מושג שפתאום התפתח בז'רגון שלנו, טפטוף, והכוונה היא לא לאותם אקזיטים של השקיה, אלא לטפטוף הירי בדרום. אותו חשש וחרדה מפני ירי של קסאמים וטילים. ואגב, כל פעם כשמטפטף, אז מודיעים לנו שיפעלו נחרצות, אבל שום דבר לא קורה, והטפטוף הבא מגיע. נוסף לזה, נוסיף את הנאום המפורסם של נשיא המדינה, מר ראובן ריבלין, על נאום השבטים. הוא בעצם אמר שנוצר עכשיו סדר חדש במציאות הישראלית, שבעצם מורכב מארבעה שבטים, דתיים, חילוניים, חרדים וערבים, שחיים בפחד וללא שפה משותפת. ובעצם מה שנותר לנו לעשות גם מעל הבמה הזו, לקרוא לממשלת ישראל ולהזכיר שקיים בהחלט פוטנציאל אדיר בסטארט-אפ ניישן שלנו, בתחום היזמות ובתחום ההייטק. אבל לשם כך נדרשת בהחלט איזושהי מדיניות ממשלתית ברורה, חד משמעית, כדי לכוון את מנועי הצמיחה הללו, כדי להסיר את הטפטוף מחיינו, להסיר את האיום בחרם הכלכלי, האקדמי והתרבותי, ולטפל משהו בשבטיות הזאת שנוצרה. על רקע זה החלטנו הערב להזמין שני מרצים מעניינים, אחד שאני מכיר באופן אישי, לשם הגילוי הנאות, חברנו יחד לפני למעלה מכמה עשורים בפעילות שקשורה בשוק ההון. אדם רויטר, דוקטור אדם רויטר, מנהל חברת הייעוץ חיסונים פיננסיים. והנושא שביקשנו ממנו לשמוע על רקע זה, זה הקמת חברה מצליחה ללא גיוס משקיעים. וזה נשמע לנו קצת מוזר, כי אנחנו כל הזמן מדברים על משקיעים, אנג'לס, ומאיפה לוקחים את הכסף. אנחנו יודעים שבדרך כלל כשאנחנו מביאים את המשקיעים, אז אנחנו מאבדים חלק די גדול מהרעיון שלנו.
אז הפעם נשמע מאדם, דוקטור ריטר, על הגיוס ללא משקיעים. ומיד לאחריו נבקש מעורך אדיר, ניר בר, לנושא של טעויות נפוצות של יזמים וניהול סיכונים בהקמת ובניהול יזמות. אגב, ניהול סיכונים הפך להיות היום, אני חושב, מילה נרדפת לקבלת החלטות. כבר לא מדברים על קבלת החלטות, מדברים היום על ניהול סיכונים בכלל. אז אני שמח להתחיל עם המרצה הראשון, דוקטור אדם ריטר, בבקשה.